יום שישי בצהריים, דווקא בשעה טובה, איתו לחיים שזרקה בהם סיבה. תחת משקפי השמש המתבוננות בכם, הוא תמיד יושב בפרישמן בפינה לשיטתכם. מרנרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד, ותמיד בסוף שבוע יש לו הפתעה. על פניו מסך אורנה ואמורנה מה שלומכם, הוא יושב לו בפינה שלו לשיטתכם. מה שלומך הבוקר אסתי? איך שהחיים עוברים? את אצלי היום יורדת למקום מספר 20. זה אולי עצוב לשמוע, אבל אסתי זה קורה. יש לי נטייה לנוע במקום ה-19. מר נרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד, ותמיד בסוף שבוע יש לו הפתעה. על פניו מסך אורנה ואמורנה מה שלומכם, הוא יושב לו בפינה שלו לשיטתכם.